איך לאכול את אותו מלון פעמיים או בחלקים. אז המלון יש לו שני חלקים, החלק החיצוני שהוא לא כל כך מתוק והחלק הפנימי שהוא טעים ומתוק. אז מהחלק החיצוני עושים שייקים או סלטים או מה שאתם רוצים, סלט פירות כמובן, והטריק הוא לנחש איפה בערך לחתוך. אז פה רואים שזה ככה בהיר, אז אני מעריך שככה פחות או יותר. גם את החלק התחתון אפשר קצת לחתוך, גם את החלק העליון. את החלק הזה אוכלים יותר מאוחר בערב כי הוא יותר מתוק ויותר טעים. מהחלק החיצוני שאין בו כל כך סוכר והוא לא טעים כל כך, למרות שהוא בתא המלון, עושים שייק.